לא מזמן, קצת לפני סוף המאה הקודמת, זו הייתה הדרך המקובלת לפינוי אשפה. קבוצת אלון מתכת גאה להציג את הדור החדש, מערכת לאיסוף אשפה תת-קרקעית. אסתטיות וניקיון, יעילות ובטיחות, חיסכון במקום, בתחזוקה ובכוח אדם, נטרול מפגעי ריח ולכלוך, מניעת ונדליזם ושריפה, הם הפרמטרים העיקריים שהיוו את הבסיס לתכנון ופיתוח המערכת הנחשבת למילה האחרונה בתחום איכות הסביבה. המנוף מאפשר הרמת המכל ופינוי האשפה גם אם אזור הפינוי חסום על ידי מכונית חונה. למערכת תא אטום מפלדת על חלד לקליטת נוזלים ופתח שפיכה אחד המונע אפשרות של דליפה החוצה. המכל המכיל כ5 קוב של אשפה דחוסה בכוח הכבידה נשטף אוטומטית לאחר כל פינוי. מערכת איסוף האשפה של אלון מתכת מאפשרת גם פינוי מכלי אשפה רגילים ללא צורך בהרכבת מערכת פינוי נוספת. מערכת האיסוף המתקדמת של קבוצת אלון מתכת בסטנדרטים אירופאיים עכשיו גם ברשויות הנבחרות ברחבי הארץ. במחלקת ההנדסה והפיתוח של קבוצת אלון מתכת 8 מהנדסים העובדים על פיתוח שיטות לפינוי אשפה מהמתקדמות בעולם. מפעלי הקבוצה מיושם תו התקן הישראלי ואיזו 9002. למעלה מ1,000 מרכבי דחס ודחסני אשפה אינטגרליים ונייחים נמכרו לרשויות ולמרכזים מסחריים. לקבוצת אלון מתכת 30 שנות ניסיון בייצור תחנות מעבר אוטומטיות וממוחשבות, שתפקידן לקלוט את האשפה ולדחוס אותה למקולות דחס תוך חיסכון משמעותי בעלויות השינוע. לקבוצת אלון מתכת 30 שנות ניסיון מצטבר בתכנון, פיתוח וייצור מגוון פתרונות תברואתיים לשיפור איכות הסביבה לעיריות ולרשויות המקומיות בכל רחבי הארץ.